אהלן, יום שישי הגיע, אנחנו נפגשים. אני רוצה לפני התקשור עצמו להגיד שני דברים. אחד, יש משהו שקורה, אני קורא אנשים שמדברים על זה, וזה שמין איזו תחושה של אשמה כזאת, שאומרת בגלל מה שקורה, בגלל החטופים, בגלל האסון הנורא של 1400 נרצחים, בגלל המלחמה, אין לי זכות לעשות דברים מסוימים, להרגיש דברים מסוימים, אין לי זכות. אני לא בסדר אם אני צוחק, אם אני שמח, אם זה לא מעסיק אותי, אם אני עושה דברים אחרים, אם אני פתאום שוכח מזה שזה קרה וקורה, אם בא לי דברים אחרים. אני קוראים לזה, אני יודע, אשמת הניצולים לפעמים, אבל אני חושב שפה זה לא רק הניצולים, זה בכלל, זה העם שלנו. אז אני רוצה להגיד למי שמרגיש את זה, אני רוצה להגיד שזה בסדר. אבל אני רוצה להגיד גם, לא רק שזה בסדר, לא תמיד לחשוב על זה, לא תמיד להרגיש את זה, להתעסק בדברים אחרים, להרגיש דברים אחרים, אולי אפילו להרגיש טוב ברגעים מסוימים. אני רוצה להגיד שזה לדעתי גם מתלבש על משהו, על איזושהי תפיסה פנימית שהייתה קיימת לפני זה, שאומרת אין לי זכות, אין לי זכות, ואין לי זכות להרגיש דברים מסוימים, אין לי זכות לרצות דברים מסוימים, אין לי זכות לעשות דברים מסוימים. אין לי זכות הזה מתקיים אצלנו כבני אדם, והוא משפיע עלינו בכלל בלי קשר למלחמה ולכל מה שקורה, ואירועים מהסוג הזה יכולים להתלבש על זה, זה קלאסי. אוקיי, עכשיו יש סיבה, זה אפילו לא רק אני, זה בגלל מה שקורה בחוץ. אז אין ויכוח בכלל. כי כל עוד זה ביני לביני, אנשים אחרים עושים את זה, אבל אני לא, אז אני יכול עוד להילחם בזה, אני יכול להתבאס על זה, אני יכול לנסות לשנות את זה, אבל כשזה קולקטיבי מה שקורה, אז נותן לזה הצדקה, זאת אומרת, באמת אין לי זכות, כאילו, כי זה מה שקורה, והמציאות היא באמת מאוד מאוד קשה, אין ספק. וזה כזה, אתם יודעים, זה גרסה מתוחכמת של תסיים בצלחת כי יש ילדים רבים בהודו. זה כזה. אין זכות להתלונן כי. עכשיו, זה נכון שחוויות מהסוג שאנחנו חווים בשבועות האלה, מטלטלים אותנו, וגם אחת הטלטלות שהחיוביות זה שזה מכניס לפרופורציות. פתאום דברים שאולי היינו רגילים להתבאס עליהם או לחוס עליהם נראים בסדר פתאום. הקרבה למוות פתאום גורמת לנו לחיות אחרת. וזה מצוין וזה מבורך. אבל שימו לב גם שאתם לא לוקחים את זה באופן אוטומטי למקום הזה שאומר אין לי זכות, אני חייב לעצור את מה שאני מרגיש, או את מה שאני חושב, או להימנע מלעשות דברים מסוימים, או לבטא דברים מסוימים, כי קרה וקורה מה שקרה וקורה. אז את זה תשימו לב, אם זה קורה לכם, אני רק פשוט רוצה גם להגיד שזה בסדר, ושזה חשוב לחזק את היש לי זכות. זה דבר חשוב לבנות אותו יותר ויותר, כדי שיהיה לנו באמת חופש, לחיות כמו שאנחנו רוצים לחיות, ולהיות כמו שאנחנו רוצים להיות. וזה גם לא סתם, תראו, יש פה מאבק על זכות קולקטיבי. זכות המדינה להתקיים, הזכות של הפלסטינאים להקים מדינה, זה מאבק על זכויות. הזכות לחיות, ואיך לחיות, יש פה מאבק מאוד בסיסי על זכות. וזה גם קיים בתוכנו ברמה כזו או אחרת. אז מי שמתחבר למה שאני אומר, קחו את זה לאיזושהי עבודה פנימית, לחזק את ה... זכות שלכם לחיות ולהיות כמו שאתם רוצים לחיות ולהיות. אז זה הדבר הראשון שרציתי להגיד. הדבר השני שרציתי להגיד הוא ממש מוזר, אפרופו אין לי זכות, במוצאי שבת לא הקרוב, אחד אחריו, במוצאי שבת האחרון של החודש, מתקיים במפגש תקשור החודשי, האחרון בסדרת מפגשי התקשור לשנת 2023. השנה הזו, כמו שאתם יודעים, היא שנת התהפוכות לפי תואר, ואנחנו רואים עד כמה זה, באמת יש פה תהפוכות. ובסדרה של המפגשי תקשור הללו, הם מדברים על אהבה, ועל איך האהבה משפיעה עלינו, כי ההסבר של תואר לכל מה שקורה השנה, זו שיש דחיפה מאוד חזקה של האהבה, שקורית לבני אדם לחזור הביתה.
וזה מעורר התנגדות מאוד מאוד קשה. ואז הם מדברים את מפגשים האלה כל פעם על הנושא מזווית אחרת. עכשיו, מה הקטע המוזר? שמוצאי שבת שיהיה, הם הולכים לדבר על הומור, על קטע הפנים של האהבה. אני כבר שבועיים מסתובב עם איזה, סיריוסלי? איך אני הולך לדבר על הומור עכשיו? איך זה בכלל מתחבר? עכשיו, הומור זה דרך מעולה לפרוק רגשות ולהתמודד עם מצבים קשים, אז אני גם יודע שזה יכול להיות סופר סופר רלוונטי בזמן הזה, ולראות איך הומור ואהבה קשורים ואיך זה משפיע עלינו ואיך אפשר לעבוד עם זה. ובכלל, מה קורה? זה הזדמנות לדבר עם תואר, לשאול שאלות. מפגש מאוד חשוב. גם יש לי את החלק הזה הרגיל שאומר, עכשיו על הומור, במילים אחרות, צריך להתאים את עצמי. זו וריאציה של אין לי זכות. אז הנה, סיפרתי גם את זה. יש מפגש תקשור, אם בא לכם להצטרף, זה אונליין, זה עולה 100 שקלים, יש לינק בדברי ההסבר של הסרטון הזה, שיקח אתכם לדף מידע על הערב, ושם תוכלו גם להצטרף. זהו, עכשיו נעשה למדיטציה וניתן את אור לדבר ונגלה ביחד מה יש להם לומר. אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. אנו נפגשים פעם נוספת בדרך זו, באמצעי זה. הפעם אנו מבקשים לדבר על גאולה. ישנה קריאה כזו, אשר משותפת לאנשים רבים. זו קריאה לגאולה. יש שמבקשים לגאול את הארץ. והקריאה הזו, הבקשה הזו לגאולה, פעמים רבות מובילה לאלימות. וישנה קריאה לגאולה, היא למעשה שחרור מפחדים ומכאב וממציאות לוחצת, אינה מאפשרת התרווחות ורגיעה. אז יש רוצים גאולה שמביאה לאלימות, יש שרוצים גאולה, מביאה למנוחה. ביחס לעניין הראשון אנו נאמר שזה מה שקורה לבני אדם כאשר הכאב סוגר להם את הלב. אז הם מבקשים לגאול את הארץ, כמו לטהר את העולם ממשהו אינו ראוי. אלה התופסים את עצמם כבלתי ראויים, מבקשים לגאול את הארץ מהלא ראויים. ומאחר וזה מה שמניע בני אדם, התוצאה היא תוצאה אלימה. וזה אכן קורה, ועם זה אתם מתמודדים. אנו רק מבקשים להזכיר ביחס לזה, שאתם תמיד ראויים. בהחלט. תמיד יש לכם מקום, בהחלט. אינכם צריכים לגאול את הארץ מאף אחד, אלא אולי לגאול את עצמכם, מאותו הכאב אשר סוגר את לבכם, אשר אומר, אני לא ראוי, אני לא ראויה. אנו גם מבקשים להתייחס לרצון בגאולה שתיקח את הכאב ואת הפחדים ותאפשר מנוחה. אנו בעיקר רוצים לעודד אתכם לגלות כיצד אתם עוזרים לעצמכם ליצור מנוחה ורווחה, גם בתוך מציאות שאין בה מנוחה ורווחה. אם אתם מחכים שהמציאות תשתנה כדי שתוכלו לנוח, אז תמצאו דרכים לנוח בלי קשר למציאות. לעתים המנוחה תושג
התאמה של ציפיות, לעתים היא תושג, אם תעשו פעולה שונה ממה שעשיתם עד כה. כדי ליצור מנוחה, אתם יכולים להשתנות בעצמכם מבלי שהמציאות תשתנה כולה. אולי זה לא יהיה אפקטיבי באותה מידה. אלה אשר מטלטלים בדרכים, אלה אשר נמצאים ללא בית קבוע. אלה אשר נמצאים בתוך אי ודאות גדולה מתמיד. הם לא יכולים אולי לחוות את מלוא המנוחה האפשרי. ובתוך מציאות שכזו, יש צורך בפעולה, בהחלט. ויש צורך בשינוי, כלומר תגובות שמשתנות והחלטות שמשתנות משום אי הוודאות, בהחלט. את זה אינכם יכולים כל מהר לשנות, זה ישתנה, אבל לא כל מהר. אז אם אתם יכולים להרשות לעצמכם להיות בתוך זה כפי שזה, וליצור לעצמכם יותר תמיכה מהסוג שאתם צריכים, כדי שתהיה בכל זאת קצת מנוחה, תהיה יותר התרווחות בתוך המתקיים. אין מי שיכול לגאול אתכם. יש מי שיכול לעזור לכם, בהחלט. הגאולה היא תמיד פנימית, היא תמיד חוויה אשר מתרחשת, אשר חוויה קיימת משתנה. זה אלה מבקשים גאולה, צריכים לגאול את עצמם, אם הם רוצים לחוות גאולה, בתוך תקופת חיים זו, בתוך מסע הזה. אז אלה הן המילים שלנו לפעם זו. תמכנו, אם כך שלו. אין מה להגיד, אין לי מה להגיד. זהו, תודה רבה, שצפיתם, שיהיה ימים קלים, ניפגש בהמשך. ביי ביי.